ואני אעבור פה כמובן אחד אחד. שימו לב איזה מגניב. יש כאן את משפחת המספרים, משפחת הטקסטים, ועוד משפחה מיוחדת שנקרא משפחת הבוליאן. היא יותר מתחברת למשפחת המספרים, ואנחנו נבין עוד מעט למה. אוקיי. אינטג'ר, זה מספר שלם. זה אומר שאם אני רושם פה עכשיו a שווה 2, ואני אעשה type a, שזה בעצם שואל את השאלה הזאת, פונקציה מובנית במערכת מסוג type, שהיא פשוט מחזירה לי מהו הטייפ של כל משתנה שאני אבחר. אז אני שואל, מה הטייפ של משתנה בשם A? לוחץ Enter, אגיד לי Int. למה הוא יחזיר לי Int? כי 2 זה מספר שלם. אוקיי, אם אני ארצה עכשיו לבוא ולהמיר מספר שהוא לא שלם ל-Int, שזה אומר להפוך אותו לשלם, לדוגמה, אני ארשום A שווה 2.4. אם אני אעשה עכשיו type A, הוא יגיד לי שזה משהו אחר, float, ואנחנו כבר ניגע בו. אבל בא לי להמיר את ה-A הזה עכשיו, בא לי להמיר אותו ל-2. אז מה אני אעשה? אני יכול לעשות int, פותח סוגריים, שם פה את A, אני אמרתי עכשיו את A ל-integer. אופה, פתאום עכשיו אני רואה ש-A מחזיר לי 2, בלי השובל הזה של הנקודה 4. למה? כי זה מחזיר מספר שלם. אחלה. תצוגה של אינט זה 1, של 1 היא 1, הכי פשוט שיש, ואני פשוט אוהב לספור איתו דברים ולחשב דברים מאוד פשוטים. לחישובים מתמטיים מאוד מסובכים, כי הדברים האלה מאוד מזכירים, לחישובים מתמטיים אני משתמש בפלוט. למה? כי אז יש לי גם שבר. אם אני ארשום פה עכשיו a שווה 1.0, ואז אני ארשום type a, ראי לי זה פלוט, שזה בדיוק כמו שראינו מקודם. למה? כי שמתי פה נקודה 0. אגב, זה נקודה כל דבר, אני ארשום a שווה 1.2 ואני אעשה עוד הפעם type a, זה עדיין float. רק חשוב שנבין, אני לא חייב להשתמש במשתנה a בשביל לעשות את כל הדוגמאות האלה, אני סתם משתמש בו מטעמי נוחות. באותה מידה, יכולתי לשאול אתכם, type של 1.2 מהו? ישירות, בלי משתנה. זה עדיין היה מחזיר לי float, כי זה אותו דבר, נכון? אם ב-a יש 1.2, ואם אני שואל על המספר 1.2, זה אמור להחזיר אותו טיפוס. אחלה. המרה שלו, אני יכול לרשום פה float על 2, ומה הוא יחזיר לי? אני מקווה שניחשתם נכון, 2.0. אחלה. נמשיך לבא בתור, יש קומפלקס, אני לא אתחיל להיכנס לקומפלקס, זה בשביל לפתור בעיות פיזיקליות, מספרים דמיוניים וממשיים, מי שזוכר את זה. לדוגמה, אני רק אראה את המרה הראשונה. אם אני רוצה עכשיו לבדוק מה הייצוג של מספר מורכב, מספרים מורכבים בתצוגה של 1, אני פשוט מעתיק פה את הדוגמה הזאת, קומפלקס של, אני מזכיר לכם שזה אינטג'ר. אני ממיר את האינטג'ר הזה עכשיו למספר מרוכב, לוחץ Enter, והנה קיבלתי ערך ממשי וערך דמיוני. איזה כיף. אני לא נוגע בזה כי זה חישובים מתמטיים, אבל כן חשוב שתכירו את זה. הגענו לחביב עלינו, שזה טקסטים. בואו נדבר על טקסטים. אם עכשיו אני שם גרש גרש ורושם פה מאיר, יצרתי סטרינג. איזה כיף, סטרינג בשם מאיר. אם אני עושה דאבל גרשיים ורושם מאיר, יצרתי גם סטרינג בשם מאיר. אז מה ההבדל בין גרש רגיל לדאבל גרש? אנחנו נראה עוד מעט למה אני תמיד מעדיף להתמש בדאבל גרשיים. זה הכי נוח שיש. מה זה סטרינג? כל מחזור, מחרוזת אפשרית של טקסט. אוקיי, אז אם מאיר שווה למאיר, ואני ארשום עכשיו type a, אז הוא יגיד לי שזה מסוג string str, קיצור של string. איך הייצוג של 1? בוא נראה. אם אני עכשיו רושם פה str על 1, זה לא יחזיר לי את הספרה 1, זה יחזיר לי איך היית רושם את הספרה 1 בטקסט. אני אלחץ enter, אומר לי 1 זה ככה. אני רק רוצה שנבין שנייה את ההבדל. אם אני ארשום 1, הוא פשוט ייתן לי את הספרה 1, זה מספר, זה int. אם אני ארשום str 1, הוא מחזיר את הייצוג הטקסטי שלו. ולמה אנחנו משתמשים בזה? בשביל לראות, לערוך, לתמרן טקסט. אחלה. והמשתנה האחרון להקלטה הזו, משתנה בוליאני. בוא נראה מה זה אומר. אם אני אומר עכשיו ש-A שווה ל-True, זאת אומרת שהטיפוס של A, type של A, זה בול, זאת אומרת בוליאני. אוקיי. אם אני אשאל האם A שווה ל-0, הוא יגיד לי שזה לא נכון. למה? כי 0 זה false. ו-true זה כל דבר שהוא לא 0 או false, פשוט הכל, כל דבר שהוא לא ריק. 0 ו-false זה כמו וקום, וכל דבר שהוא לא וקום זה true.
למה אני אומר את זה? כי אם אני עכשיו אעשה, וזה קצת קשה להבנה בעיניי, אז בואו ננסה להבין את זה ביחד. אם אני עכשיו אעשה בול על 1, הוא ייקח את הספרה 1, כי זה מספר, הוא ייקח את הספרה 1 ויאמיר אותה לבוליאני. זה אמור להניב לנו true. למה? כי אמרנו ש1 זה true, בסדר. בול על 0 ייתן לי false, כי אמרנו שזה 0. אחלה. עכשיו בואו נתחיל לסבך את זה. בול על string 1, אני מניח שהם חושבים שזה ייתן true, והאמת שאתם צודקים, במקרה הזה זה נכון. ובול על 0, על string 0, יש איזושהי סברה שתגיעו, זה נראה לי יוצא false, אבל לא, זה true. למה זה true? כי דיברתי על וקום, זה אומר שכל דבר שהוא לא ריק. אוקיי, אם הסטרינג ריק, אז הוא יחזיר לי false. מה זה string ריק? בוא נראה. בול על string ריק, אין פה כלום בין לבין, ריק. אני שואל אותו, מה הטיפוס של זה ככה כשזה ריק? תן לי את הבוליאני של הריק הזה. פולס, כי זה פשוט ריק. אוקיי, אותו דבר אני יכול לעשות בול על 0, 0, מפלוט, זה יחזיר לי גם פולס, זה מספר. יש לנו רק בהם בוליאני וסטרינג, שזה קצת מעצבן. וכמובן שאפשר לעשות a שווה true, b שווה פולס, ולשאול a שווה ל-b, כמובן שהוא יגיד שלא, כי true לא שווה ל-false. זהו, זה על המשתנים שלנו. חוץ מזה, יכול ששמעתם את משהו על משתנה מסוג long, אבל זה לא קיים בפייתון גרסה 3 ומעלה, זה לא מעניין. וכל המשתנים פה הם immutable, שזה אומר שאי אפשר לערוך אותם, אפשר רק להצביע למקומות אחרים, אבל לא לערוך את המשתנה עצמו. אנחנו נלמד על זה בהמשך.